שלום לכולם. דוקטור, סליחה. אולי אתה יכול להתפנות שתי דקות להניח תפילין? לא, תודה רבה. דוקטור, אולי היום תניח תפילין? לא, תודה. הסיפור הזה נמשך תקופה ארוכה ארוכה. כך מספר רב אברמי לרר, אחיין שלי היקר, הוא ואשתו ריקי הקימו עמותת ושמחת. במרכז הרפואי אשקלון, לפני 15 שנה, עכשיו הם עובדים יומם ולילה, 24/7, כפי שראיתם בסרטונים הקודמים. ואז הוא מספר סיפור ממש מרגש, והיום דיברתי איתו הבוקר, הוא אימת את הסיפור. מדובר ברופא בכיר מאוד בצוות של מרכז, של המרכז הרפואי ברזילי באשקלון. הרופא התחמק באליגנטיות להניח תפילין, בעוד שרופאים אחרים הסכימו, יש שם עוד צוות שהסכימו, לצערנו הרב חל מפנה. שבוע שעבר, שבת שעברה, שמחת תורה, קרה אסון הנורא, שואה נוראה בעוטף עזה, טבח, התחילו להגיע המרכז הרפואי, פצועים קשה מהטבח, ובהם גם גופות רבות, והרופאים עבדו שם יום ולילה. יום שלישי שעבר, אברמי כרגיל, בין לחנוכת המנות והפינוקים לפצועים ולחולים ולצוות, הוא גם מסתובב עם תפילין, מי רוצה להניח תפילין? ואז לפתע, אותו רופא בכיר ניגש אליו, אומר לו, אברמי, תביא לי תפילין, אני רוצה להניח. טוב, אברמי מיד הביא לו תפילין, הוא הניח על היד ועל הראש, קרא שמע ישראל, ואז הרופא פרץ בדמעות. וכמובן גם אברמי לא יכל להתאפק, הוא פרץ בדמעות, הוא עמד מאחוריו, חיבק אותו ופרץ בדמעות. ואז הרופא הסביר ואמר כך, כאשר חיות אדם טובחות בנו כי אנחנו יהודים, צריך לחזק את הקשר עם אלוקים. אני חוזר שוב, כאשר חיות אדם טובחות בנו כי אנחנו יהודים, צריך לחזק את הקשר עם אלוקים. כך הוא אמר, זה המילים שלו. וברוך השם הוא הניח תפילין, ומאז הוא משתדל כל יום להניח, בעקבותיו עוד הרבה מהצוות התחילו להניח, וזה גרם להתעוררות עצומה בצוות ובכלל בכל העם. הנה התמונה שלו, הרופא, הדוקטור, מניח תפילין, מאחוריו רב אברמי לרר, מתייפח בדמעות. הסיפור הזה קודם כל הוא קשור עכשיו למלחמה האקטואלי שכולנו חייבים להתחזק, כל הגברים כמובן במבצע תפילין, כל אישה תשפיע על הבנים שלה, על בעלה, על הקרובים שיניחו תפילין, יזכו את החיילים, כל החיילים מניחים, ואנחנו שומעים על מאות אלפי חיילים שמניחים תפילין מהם פעם ראשונה בחיים, מהם אחרי הרבה שנים רבות. זה חשוב מאוד לשמירה, הגנה והצלה והרתעת האויב. המסר של הרופא הוא מסר נוקב מאוד. מסר נוקב. חיות אדם טבחו בנו כי אנחנו יהודים. לא כי אנחנו אזרחי ישראל, לא כי אנחנו גרים לידם. כי אנחנו יהודים, זה מה שהפריע להם. הם שונאים את היהודים. וזה קשור לפרשת השבוע, פרשת נוח, שבה נולד היהודי הראשון. אברהם אבינו, שהיה היהודי הראשון, עם הנשמה האלוקית, איש החסד, שעליו יסופר בשבועות הבאים. שתהיה לכולנו שבת שלום, בשורות טובות, כל החיילים יחזרו בשלום בעזרת השם,
כל הפצועים יבריאו ויחלימו בעזרת השם, וכל השבועים יחזרו לביתם, ונזכה לניצחון מוחץ וסופי על חיות האדם, על הנאצים הללו, על מה שהם גרמו לנו. שתהיינה רק בשורות טובות וגאולה שלמה, אמן.